נחמה? איך אפשר לדעת דבר כזה בביטחון? היה לי חלום. והיה גם הכל. כשאמרת קודם שאת רוצה למות, אמרת את זה בהתרסה או ש... זה היה אמיתי. מותר לשאול למה? למה את רוצה לחיות? מה ההבדל בין החיים לזין? מה? החיים תמיד קשים. גליה? היי, אני עוד מתעכבת פה קצת. אני לא רוצה למות. לך. לך. אתה לא באמת מאמין לזה, סבא, נכון? זה שהיא אומרת שהיא מרגישה את זה, זה לא אומר שזה הולך לקרות. לא יודע, אבל סבתא שלך יודעת דברים.